אהלן, אהלן ג'מאה, מה העניינים? וואלה, אני אספר לכם סיפור אמיתי. יושבים להם אחמד טיבי, זחלקה ואיימן עודה באיזה מסעדה, אוכלים, שותים, מה אני אגיד לכם? ככה מתענגים להם על האוכל, יושבים במסעדה ככה וגמרו לאכול, פותחים בקבוק יין. אחמד טיבי אומר, וואלה, מה אני אגיד לכם? המדינה הזאת היא סדרת הילדים שלי, כל הכבוד, פתחתי להם עסק של מכוניות, וואלה, כי הם עושים כל כך טוב, וואלה, הם הגיעו למצב כזה, עשו כל כך הרבה כסף, שנתנו לחבר שלהם מהאוניברסיטה, מרסדס חדשה. זחלקה מסתכל עליו, אומר לו, וואלה, כל הכבוד, אבל תדע לך, אני הבנים שלי, כל הכבוד להם, גם כן הצליחו מאוד, פתחו עסק של נדלן, באמת, כל הכבוד, כל כך מצליחים, קונים בתים, מוכרים, עשו כל כך הרבה כסף, שגם הם נתנו לחבר שלהם מאוניברסיטה בית חינם, דירה חדשה. הם מסתכלים עליהם הנעוד, אמרו לו, נו, ואתה מה? אבל מה אני אגיד לכם? הבן שלי, לצערי, הומו. אני לא שמח עם זה, אבל הבנתי שהוא עובד בתור חשפן במועדון של חשפנים. והוא מאוד מאוד מצליח, ולאחרונה הוא קיבל מתנה מרצדס ובית חדש מהחברים שלה. איימן עודה, אתה תדחל עודה בשחרק, שיהיה רק מסמכות חברים, יאללה ביי.